פורים שמח. יש אנשים שעושים פה פורים היום? לא, אז אנחנו שולחים מפה ברכה לאלה שכרגע מתחילים לשתות. לא כל יום פורים. לפני אלפי אלפי שנים תכננו שבבית המדרש של קהילת אמונה שלמה התחילו החליטו שבי"ד באדר תשע"ז יתחילו ללמוד את ספר נחמיה היום בפורים. אתם רוצים הוכחה? כן. בואו קבלו הוכחה. דברי נחמיה בן חחליה, ראי בחודש כסלו שנת 20 ואני הייתי ב... תגידו לי, היה אפשר ללמוד את הפסוק הזה ביום אחר מאשר בפור? ואני הייתי איפה? בתושן הנירה. זאת אומרת, זה התקופה של פורים עכשיו? מה? זה התקופה של פורים? מה זה נקרא תקופה? אתה רוצה לדעת מתי זה, איזה תקופה אנחנו נמצאים? תכף, אנחנו נדבר על זה. אבל קודם כל נשים לב איך מתחיל ספר נחמיה, שנחמיה נמצא בשושן המלך. היום, כרגע בהרבה מקומות בארץ, כמעט בכל מקום, קוראים מגילת אסתר ומדברים על שושן הבירה. ואנחנו שותפים, אנחנו לומדים ספר נחמיה, שנחמיה הדבר ראשון שהוא בא ואומר לנו, איפה אני הייתי? בשושן הבירה. אז מה אתה רוצה יותר טוב מזה? עכשיו, למה חשוב לנחמיה לומר לנו איפה הוא נמצא? שאלה טובה, נכון? אכפת לנו איפה אתה נמצא עכשיו? מה באת ללמד אותנו? מה באת להגיד לנו? נביא? זה המשך של עזרא, נחמיה? כן. אז הוא רוצה לדעת, להגיד לך שהוא לא נסע עדיין. מצוין, אתה צודק מאוד. אז אנחנו לאט לאט ננסה להבין בעצם משלוש... זה שלושה ספרים שאפשר לומר שהם חטיבה אחת בתנ"ך. דניאל, עזרא, נחמיה. למדנו את דניאל, למדנו עזרא, עכשיו אנחנו לומדים בסייעתא דשמיא, ספר נחמיה. בסדר? עכשיו אנחנו רוצים להבין מתי אנחנו נמצאים, איפה אנחנו נמצאים, באיזו תקופה אנחנו נמצאים, מה יהיה, מה התפקיד של נחמיה בכלל, מה הוא עושה כאן. זה העניין, אבל רציתי רק שתשימו לב, זה באמת סייעתא דשמיא עצומה, תאמינו לי, לא תכננתי את זה. תאמינו לי. אני לא מאמין. היה קשה. היה קשה לי לתכנן דבר כזה. שאנחנו נלמד את הפסוק הראשון על שושן הבירה דווקא ביום פורים דפרזות. אבל פורים הוא אולי עבר לפני 50 שנה. מה? פורים, עבר לפני 50 שנה. עבר. אולי 50 שנה. אבל אנחנו חזרנו לשושן, יא חכם משה. חזרנו לשושן. חפשה קרתה, רואי. עכשיו, בואו נראה. קודם כל, בואו נראה באיזו תקופה אנחנו נמצאים. נתחיל מזה. כתוב, שנת 20. שנת 20. אבל שנת 20 למי? לגלות. לגלות? שנת 20 מאז חורבן בית המקדש? לא. עברנו בינתיים את דניאל, עברנו בינתיים את עזרא. לא. שנת 20 למי? אולי אחרי... דריווש, שזה דריווש? השני. השני. כמה זמן עבר מאז עליית עזרא? אולי 50 או 60 שנה. פרק ז', פסוק ז'. אני אחכה שתסכימו לפתוח בספר עזרא. בספר עזרא, פרק ז', פסוק ז'. כמה זמן מה? לא שמעתי. כמה זמן עבר מאז עלייתו של עזרא? אני חוזר, כמה זמן פה, בתחילת הספר הזה, כמה זמן עבר מאז שעזרא עלה?
שבע. אני רואה שחברים, נראה לי ששכרתם. לא, אחרי עזרה. מה שלמדתם בכיתה? שנה שלישית. לא, אחרי עזרה זה... מאז כיתה א', אתם שכרתם כבר לעשות חשבון? 14. מה? 14. אבא שלי, כן, כן. הוא עלה בשנת 7 לדריווש. אנחנו עכשיו בשנת 20 לדריווש. מה, קשה לעשות חשבון? מה קרה? נכון? יופי. עכשיו אתם יודעים, עזרא נמצא 13-14 שנה, אחרי נחמיה נמצא כ-13 שנה, אחרי עלייתו של עזרא. זהו, עכשיו אתם יודעים. ומת? כתוב פורש. מי מת? מת? עזרא? לא, למה מת? אז אחד מת? היו משותפים אחרי. דניאל זה שאלה אחרת. דניאל זה כבר שאלה אחרת. מה קרה עם דניאל? לפי אחד המדרשים, המן הרג אותו. זה התח שמופיע במגילה, וכשהתח הלך לדבר עם מרדכי, המן ראה שהוא מתחיל להעביר דברים בין אסתר לבין מרדכי. זה לא ברור בדיוק מה היה סופו של דניאל. סופו של דניאל הוא דבר לא ברור בכלל. יש הרבה דעות בנושא הזה. יש אומרים שהוא חזר לארץ, יש אומרים שהוא לא חזר לארץ, ויש מדרש שאומר שהמן הרג אותו. הוא ראה שהוא מעביר מסרים בין אסתר לבין מרדכי, תפס אותו, הרג אותו. אז מכל מקום דניאל משמע שכן מת. פה כבר מת. אבל עזרא לא. מה, אדם לא יכול לחיות? עזרא עלה לפני 13 שנה, לא יכול להיות שהוא עדיין חי? ברור שהוא חי. ברור, הוא חי. בקיצור, הוא חי. עכשיו, אנחנו מבינים, אנחנו בתקופתו של דריווש השני, מאז עלייתו של עזרא עברו 13 שנה, ועכשיו אנחנו בשנת ה-20. בשושן הבירה. למה בשושן הבירה? עכשיו זו השאלה הבאה. למה נחמיה נמצא בשושן הבירה? מה הוא עושה שם? חוגג פורים? מה הוא עושה? יש קהילה יהודית שם. יש קהילה יהודית, בסדר, עד היום אולי. עד היום יש יהודים בשושן? יש קבר של האסלאם הלכה ששומרים עליו. אבל יש יהודים שם, כמעט ולא. והבית המקדש בנוי? כשעזרא עולה לארץ בתקופה שהוא בנוי. הוא היה בנוי. אז מה עושים? הוא היה בנוי. בין בבל, בין שושן הבירה לארץ ישראל כדי לשכנע אנשים, מה עושים שם? מה זה הטיולים? על מי אתה שואל? על איזה טיולים אתה מדבר? נחמיה. נחמיה הוא לא עשה שום טיול בינתיים. הוא בשושן הבירה. אני שואל מה הוא עושה שם. זאת השאלה שלי. מה אתה עושה שם? ראש קהילה. מה? הוא רב. שלום אומר שהוא רב קהילה בשושן. הוא הרב של קהילת יהודים בשושן. חכם משה לא מסכים עם זה. הוא היה עובד עם המלך. הוא שר, הוא השר של מלך פרס. כמו שדניאל, חנניה, מישאל ועזריה שירתו אצל מלך בבל, מלך פרס וכו', הוא, נחמיה, משרת מלך פרס. הוא צריך יהודי חכם. זה כלל גדול. כל מנהיג בעולם צריך יהודי חכם. יש בכל מיני מקומות בעולם יהודי חכם. אז הוא, נחמיה, הוא בשושן הבירה. לא סתם כתוב שושן הבירה. כי בעיר הבירה, שמה נמצא השלטון. זה כדי להגיד לנו שנחמיה קשור לשלטון. הוא משרת, הוא היועץ הראשי של מלך פרס דריווש. אבל איך יכול להיות שמדברים על זה, ואנחנו יודעים שבארץ ישראל יש בית המקדש? זאת אומרת, זה לא מפריע לאף אחד שתמיד ממשיך ככה, יש חיים פה, חיים שם. מה אתה שואל? אתה מעיר הערה מעניינת מאוד. אתה מעיר הערה מעניינת מאוד. בית המקדש בנוי. עזרא הסופר עלה לארץ לפני 13 שנה, ובינתיים רוב היהודים המוחלט, הרוב המוחלט של היהודים נמצא בבבל. אתה לא מבין. הוא
עכשיו אני שואל אותך שאלה, האם אתה בטוח שאם בעזרת השם היום, נשאר עוד כמה שעות, אם היום ייבנה בית המקדש, בוא נגיד מחר, בסדר? אתה בטוח שכל היהודים מיד רצים לכאן? המרוב המוחלט של היהודים הם שם, לא כאן. זה לא מפחיע על התנך, זה מה שמפחיע. אגב, זה מגילת אסתר. מה אתה שואל? אני אגיד, במגילת אסתר בית המקדש עדיין לא גמור. בסדר, אבל יהודים בשושן, איש יהודי היה בשושן הבירה. כן. מה שאמרנו עכשיו, שנחמיה היה שר, אנחנו צריכים לנחש את זהו, זה כתוב בישיבה. לא, זה כתוב, לא מנחשים כלום. אנחנו לא ננחש שום דבר, כל מה שנגיד זה אנחנו יודעים. כי פה זה לא כתוב, למה? נכון, אתה צודק מאוד, אתה צודק מאוד, זה עדיין לא כתוב. זה נכון, נכון, אנחנו נראה את זה עוד מעט אליהו. פרק שני, אתה צודק, אתה צודק. בפרק שני, ויהי בחודש ניסן, אני קורא בפרק שני, בסדר? קצת נקדים בגלל השאלה של אליהו. ויהי בחודש ניסן שנת 20 לארתחשסתא המלך יין לפניו, ואשא את היין ואתנה למלך. איך קוראים לאדם כזה? שר המשקים. ככה קוראים לו, קוראים לו שר המשקים. למה? בגלל שהוא משרת שם. הוא משרת שם. הנה, בתפילת פרק שני זה כתוב במפורש שנחמיה משרת את המלך. טוב, אז רבותיי, עכשיו אנחנו מתחילים קצת להבין. אנחנו בשושן הבירה, 20 שנה למלך יבש, עזרא בארץ כבר 13 שנה, ונחמיה משרת את המלך וממשיך את המסורת. שהמלכים ידעו באותה תקופה שאם אתה רוצה אנשים חכמים, פיקחים ויודעים לתת עצות שאחרים לא יודעים לתת, תיקח את יהודי חכם כזה. בסדר? טוב. עכשיו בואו נמשיך פסוק ב'. ויבוא חנני אחד מאחי ואנשים מיהודה. ואשלם על היהודים הפלטה אשר נשארו מן השבי ועל ירושלים. ואז נחמיה מספר לנו סיפור. מה הסיפור שהוא מספר לנו? הוא אומר, אני יושב בשושן הבירה, פתאום ביקור, יש לי ביקור. ממי הביקור? אדם בשם יהודה הגיע אליו? אני שואל ממי הביקור? ממי? מי? עברית, עברית. חנני, מי זה חנני? יהודי שהגיע מארץ ישראל. יהודי מארץ ישראל. אבל הוא מוסיף עוד דברים, דן. אחי. מה זאת אומרת אחי? הוא אח שלו? הוא יהודי. הוא אח שלו? כל יהודים אחים, כל יהודים אחים. יפה, שלום. הוא אחד, הוא כמו שהיום, אחי, אחי, אחי. בסדר? הכוונה חבר קרוב של נחמיה. מגיע אליו חנני, לא לבד אגב, הוא לא מגיע לבד. הוא ואנשים. הוא ואנשים, נכון. הוא ואנשים. מאיפה הם מגיעים? יהודה. מארץ יהודה. הם מגיעים מארץ יהודה. כלומר, נסו מארץ ישראל והגיעו לשושן הבירה. למה? למה באו לעשות ביקור? רצו לעשות טיול. אמרו, שמענו שהיה בשושן, היה סיפור פורים, באנו לעשות טיול באיראן. מה? מה הם באים? להשתדל. יפה מאוד. יהודים לא סתם באים. הם באים והם באים להיפגש עם השר של המלך, סתם, ברוך שלא. ואז מה אני שואל אותם?
שלום ירושלים. מה הוא שואל? בשלום ירושלים, יפה דן. הוא שואל בשלום היהודים שנשארו שם, שנשארו שם, שם זה בארץ ישראל. שארית הפליטה זה בארץ ישראל, תקשיבו טוב. שארית הפליטה, הפליטה אשר נשארו מן השבי, איזה שבי? בבל. היהודים שנשארו מן השבי של בבל, ועכשיו נמצאים בארץ ישראל, אני שואל אותם, מה המצב היהודים שם? אתם יודעים, כמו יהודים בחוץ לארץ. אתה מגיע, נו, מה נשמע בארץ? מה נשמע? מה נשמע? מה קורה? מה הולך שם? מה, איך זה? איך אתם? קשה? לא קשה? וכו' וכו', ועל ירושלים. ככה נחמיה מתעניין בשלום אחד. בשלום היהודים שנמצאים בארץ ישראל. הוא, אגב, אמור לדעת מה קורה שם? לא. הוא לא אמור לדעת לפרטים, אבל אל תשכחו שבאותה תקופה יהודה תחת שלטון פרס. יהודה תחת שלטון פרס. והוא שר המלך. והוא שר המלך. רק בכל מקום ומקום, כן? המולך מהודו ועד כוש, יש שם מושל. אחשוורוש הוא לא בודק מה קורה באמריקה. יש לו מושל. הוא מחליט עכשיו בכנסת הגדולה. מה? התקופה של זה, כנסת הגדולה. נכון, נכון. כי עזרא הגיע לארץ, חכם משה, והוא כבר מתחיל לנהל את העניינים. נכון. אבל הוא די טרי, זה לא... בסדר, יופי. אז נחמיה מתעניין. בסדר? אז בוא נשמע מה הם אומרים לו. מה הסיפורים? סיפורים על ארץ ישראל. בתקופתו של נחמיה, סיפורים על ארץ ישראל. בוא נשמע. מה היו המגבלות כשיהודה היה תחת שלטון סור פרס? מה המגבלות? מה יוכלו להיות המגבלות של ארץ? המון מגבלות. דבר ראשון, זה אומר שאתה צריך לשלם מיסים. בנינו את בית המקדש, כי דריווש נתן אישור לגמור בניית בית המקדש, ובאמת היהודים פועלים, אבל מה הבעיות שבכל זאת נשארו? אז בואו, אנחנו עכשיו בדיוק את זה נתחיל לשמוע. כשאתה משלם מיסים, אתה מקבל משהו כמו את זה? כשאתה משלם מיסים, אתה אמור לקבל את חסות המלך, אתה אמור לקבל את חסות המלך, אתה אמור לקבל שירותים שהממלכה אמורה לתת לכל הנתינים, אתה אמור. אבל בוא נשמע עכשיו מה מספרים לו. עכשיו זה מה שמאוד מעניין, מאוד מעניין. מה המצב היהודי בארץ? אחרי שאנחנו כבר, רבותיי, הרבה זמן אחרי, אנחנו הרבה זמן אחרי, אנחנו פה נמצאים, 18 שנה אחרי שהושלמה בניית בית המקדש. כן? כי בית המקדש הושלמה בנייתו בשנה שנייה לדריווש. בסדר? ואנחנו בשנת ה-20. אז 18 שנה כבר קיים בית המקדש. בסדר? ברור בראש? יופי. טוב, אז בוא נראה מה המצב היהודים. והיום הוא לי, מספרים לו, לנחמיה, מה קורה פה? הנשארים, אשר נשארו מן השבי, שם, במדינה, ברעה גדולה. הופה. ובחרפה. הופה. וחומת ירושלים מפורצת. אתם יודעים מה זה מפורצת? יש פריצה. מצודת ציון. מצודת ציון. מלשון פרצה ושבר. הכוונה, בקיצור, בכל מקום, חורים בחומת ירושלים. למה זה חשוב לדעת את הדבר הזה? עוד מעט אתם תבינו למה זה חשוב. פרצות בכל מקום. בקיצור, אתה לא יכול בלילה לסגור את השערים ואתה בתוך החומה. אין, בכל מקום יש חורים. אתה יודע? יפה. וחומת ירושלים מפורצת, ושעריה ניצתו באש. מה זה ניצתו באש? הדליקו באש. נשרפו. נשרפו. כן. איפה זה כתוב?
וכתוב במצודת ציון, כתוב ככה במגילת איכה. ממתי המצב כזה? ממתי המצב כזה, חברים? חורבן, לא? מחורבן בית המקדש הראשון, יפה דן. כלומר, המצב של ירושלים לא השתנה מאז חורבן בית המקדש הראשון. הבבלים, רבותיי, כשהם באו לכבוש את ירושלים והרחיבו את בית המקדש, הם לא עשו את זה בצורה נחמדה. הרסו, הרחיבו, שרפו. אז מה הם אומרים לו? אתה יודע מה המצב? אתה רוצה לדעת מה המצב? בוא נספר לך מה המצב. המצב הוא קטסטרופה. מה עשו כל השנים? מה? מה עשו כל השנים? שאלה טובה. מה עשו כל השנים האלה? ומאה שנה. מה? קרוב למאה שנה. בית המקדש נבנה 70 שנה אחרי החורבן. מסכימים? עברו בינתיים עוד 18 שנה, אנחנו 88 שנים אחרי החורבן. בסדר? מסכים? וקורש נתן להם לבנות טוב. מה? קורש, כשהוא נתן להם אישור לבנות את המקדש. הוא נתן להם את כל המערכה. יפה, מצוין. יפה מאוד. אז עכשיו, כשאתם שואלים, אומרים רק רגע, עברו 88 שנים, אז מה קרה? למה המצב הוא כזה רע? למה חרפה? אני קורא עוד פעם, ברעה גדולה, בחרפה, חומת ירושלים מפורצת, ושעריה ניצתו באש. תסתכלו טוב לתגובה של נחמיה, ויהי כשומעי את הדברים האלה, ישבתי, ואבכה, ואתבלה ימים, ויצם, ומתפלל לפני אלוהי השמיים. מפה, פסוק א', כמו עזרא. כמו עזרא בדיוק, מפסוקי עד סוף הפרק, תפילה לשם. הוא לא ידע. מה? הוא לא ידע מצב שחר. לא? עד כדי כך לא? כן. הוא שושב ליד המלח, כל המועדים מגיע, 18 שנה, החמות לא נבנו, הוא לא יודע. כי הסתירו ממנו, אמרו לו שהם מתאבלים ביהודים יפה. 18 שנה, נתנו את כל הפרקים האלה. קצת בעייתי. טוב, אז רבותיי, אנחנו רוצים להבין את המצב פה, נכון? רוצים להבין. הוא עבד מה... מה קרה? מה המצב? מה הבעיה? למה המצב הוא כזה? קודם כל, זה עובדה. הם לא מספרים סיפורים. לכן הוא אמר מי החי, הכוונה חברים תלי, הם לא יספרו לו סיפורים, לא באו להגיד, שמה, צריכים תחומות. לא, הם מספרים לו על האמת. ונחמיה מגיב בהתאם. אז אתם שואלים, מה קרה? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אגב, לשאלה הזאת התשובה היא מאוד פשוטה. מה קרה? קרה שאתה צריך לטפל במיליון בעיות, ואתה נמצא עם כמה אלפי אנשים. אלא מה? עכשיו אתם, אני חושב לכם, כמה שנים מדינת ישראל קיימת? 68, עכשיו זה עוד מעט 69. אבל מאז שהתחילו היהודים לחזור לארץ? היה 20 שנה. לא. רבותיי, אנשים פה מתים כמו זבובים. מתים כמו זבובים. בגלל הזבובים. אנשים נלחמו יחד עם טרומבלדור. כמה? אולי 20, נהרגו 8. קריית 8. כלומר, הם היו, אתה מדבר על הקרב של טרומבלדור, נכון? היה גיבור בגליל וזה, תל חי, טרומבלדור. כמה היו במקום הזה שנלחמו בו? אולי 20. אתה צוחק. כן, לבד. מול כולם. 20 אנשים. מתוכם נהרגו 8, כולל טרומבלדור. טוב, למות ביד ארצנו. אחריי. איפה אנחנו? מה אתם חושבים שככה פותרים את הבעיות? מה אנשים? הם היו קוראים לעזרה, היו מוכנים לשלוח להם לפעמים 10 אנשים. אם היו מוצאים 10 אנשים ללכת לשלוח תקבורת, זה היה משהו. כדי להציל, לפני כמה זמן? לפני 68 שנים,
תקשיבו טוב, שימו באוזניים טוב מה שאני הולך להגיד. לפני 68 שנים, כדי להציל את גוש עציון, עוד מעט זה יום עצמאות, כדי להציל את גוש עציון, הצליחו למצוא 35 חיילים. זה סיפור על המדהה, מי שלא שמע את זה. כדאי לקרוא היסטוריה קצת, במקום לקרוא את העיתון. 35 חיילים, מה? להציל את כל גוש עציון. מה קרה להם? כולם נהרגו בדרך. בסוף מי הגיע להציל אותם? אף אחד. אחד ניצל. זה נכון, ניצל. הוא סיפר את הסיפור. אבל מי? מי הלך? תשמע, הצלחנו לגייס 35. כל הכבוד. ובסוף? כלום. כמה נהרגו שם בגוש עציון, והיתר נלקחו שבי. לפני כמה זמן? 68 שנים. אתה אומר, מה 68 שנים? זה אתמול 68 שנים. מה זה 68 שנים? זה אתמול. פה אתם מדברים על 88. למה אני מספר את הדברים האלה? כדי שנכניס לראש. הם פה כמה אלפי אנשים. עכשיו, מי עומד נגדם? כולם. מי עומד נגדם? כולם. כל מי שפה בארץ ובסביבה, נגדם. הם נגדם. הם לא אומרים, אוי יופי, ברוך השם, ברוכים הבאים ליהודים, שמים שלט, ברוכים הבאים ליהודים. נעשה לכם את כל הצרות שבעולם, עד שאתם תעזבו חזרה את המקום הזה. לכן הוא קורא להם... ולא השתנה. יופי. בשביל זה אנחנו לא עומדים, סבר נחמיה. הם מבינים, טוב, היום בכל זאת, אתה קצת במצב שונה, הלוואי והיה צהל. כן, אתם מבינים, אבל זה המצב, זה מה שהם מספרים לנחמיה. עכשיו, הוא אומר להם, אבל יש בית המקדש, נכון? זה מה ששאלו. הוא אומר, כן, יכול להיות בית המקדש, אבל אף אחד לא יכול לשבת בירושלים. למה? אין חומה. לא, אין חומה. אין חומה. הולכים לישון בלילה, מחבלים. כל הלילה מחבלים. האויבים לא הלכו לישון. מחבלים כל הלילה, נכנסים. למה הם מדברים איתו על חומת ירושלים? בגלל זה. אתם מבינים? אגב, אנחנו הירושלמים, לא יודע, ממש אני אומר לכם, סייעתא דשמיא עצומה. עצומה. אז אני רואה ממש השגחה אלוקית, כמעט הופעת רוח הקודש פה. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים ללמוד ערב פורים. למה? למה פתאום אנחנו בירושלים, אנחנו עושים פורים בתדבב? מה קרה לנו? מוקפת חומה בזמן יהושע. למה? כי הייתה מוקפת חומה בזמן... מי? ירושלים. לא הבנתי. אני רוצה שנבין טוב את העניין, כי הרבה אנשים לא כל כך מבינים את העניין הזה. לא הבנתי, למה אנחנו עושים פה פורים בתדבב? למה? בגלל שושן, יפה, שלום. אנחנו עושים פורים בתדבב בגלל שושן, לכן זה נקרא שושן פורים. תסתכלו בספרים, מחר קוראים לזה שושן פורים. יא חביבי, מה אתה רוצה שנעשה? מה קשור אליי שושן עכשיו? מה קשור אליי שושן עכשיו? מחר אנחנו הולכים לעשות שושן פורים. מה שושן פורים? אני בשושן? מה אכפת לי משושן? מה קרה? המגילה אומרת שנלחמו בי' ג' וי' ד' בשושן. למה? כי עיר הבירה. כי שם נמצא המעוז של המליקיות. יופי. מתי נחו? בתדבר. מתי חגגו? בתדבר. בסדר, אז בשושן יעשו תדבר. מה הבעיה? מה זה קשור? לכן קוראים לזה שושן פורים. למה קוראים לזה שושן פורים? כי בשושן עושים פורים בתדבר. ככה כתוב במגילה. היום בלילה, תשמעו טוב. אבל מה זה קשור אלינו עכשיו?
אמרו חכמים, כדי להזכיר את הנס, ועיקר הנס היה שם בשושן, איש יהודי היה בשושן הבירה, כל הסיפור של המגילה, איפה הוא מתנהל? בשושן. איפה הכל קורה? בשושן. כדי להזכיר את הנס שהיה בשושן בתדווה, אנחנו נקבע שכל עיר מוקפת חומה, תעשה גם בתדווה. טוב? בסדר. אז נחפש איפה יש ערים מוקפות חומה. באים ואמרו, רק רגע, ומה אתה אומר על ארץ ישראל? ארץ ישראל, אתה רוצה לדעת? בוא אני אגיד לך מה קורה. בוא אסביר לך מה קורה בארץ ישראל. וחומת ירושלים מפורצת, ושעריה ניסו באש. יופי. אתה נותן כבוד לשושן, ובינתיים ירושלים אבלה. של מי החלום הזה? החלום הזה הוא של אחשוורוש, ששושן הבירה תחליף את ירושלים הבירה. כל אימפריה שקמה יש לה חלום, שעיר הבירה שלה תחליף את ירושלים. זה החלום של כל אימפריה. אנחנו מרכז העולם. שלמה עשה את ירושלים מרכז העולם, אנחנו מחליפים. עכשיו זה שושן הבירה. לכן בכל מקום, שושן הבירה. פסוק ראשון בספר נחמיה, שושן הבירה. תסתכלו טוב. אז מה אנחנו שומעים? שושן הבירה, בנויה, חזקה, עושים פורים בתדבר, ובירושלים, אבלה. זה הבושה, זאת החרפה. אמרו חכמים, אנחנו חייבים לתקן את המצב הזה, ולכן אנחנו נחזיר לירושלים את מקומה, ואנחנו נקבע שערים המוקפות חומה מימות יהושע בינון. מה, איך הגעת מפורים ליהושע בינון אלף שנים אחורה? כיבוש הארץ הראשון. והעיר ויהושע, הוא כבש את עיר, את העיר יריחו. יריחו, חומת יריחו. אז כיוון רוצים לתת כבוד ליהושע, נו כבוד ליהושע, שהוא כבש את העיר הראשונה בארץ ישראל עם חומה. ואז זה אצלנו מאוד בולט, המצב הזה. אנחנו רואים מצד אחד, עיר הבירה, שושן, איפה אני יושב? דברי לכם בן חכליה ואי בחודש כסלב, שנת 20, אני הייתי בשושן הבירה. פתאום מגיעים אליי אנשים ואומרים לי, אתה יודע מה קורה? אתה יושב בשושן הבירה, ובוא תראה מה קורה עם הבירה שלך. פה זה בירת פרס, שושן הבירה, אבל בוא תשמע על בירת עם ישראל. בוא תשמע מה קורה שם, מה קורה עם היהודים שם, באיזה מצב הם נמצאים, ברעה גדולה ובחרפה, וחומת ירושלים מפורצת ושערי ניצתו באש. ואז נחמיה מבין את הגודל של המצב הנורא. איזה מצב אני נמצא? אני פה סך של המלך, הוא שולט, שושן הבירה הבנויה, ירושלים לא הבנויה, החרבה. וזה כל מגילתך, אגב, כל מגילתך על מה היא מדברת? על ירושלים החרבה. איזה מצב, איזה ביזיון, איזה בושה, איך אנחנו. ומפה עד לסוף הפרק, נחמיה מתאבל על ירושלים. למה? כי הוא מכיר. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי. מה קורה איתנו? ביזיון. אנחנו יושבים בשלווה פה בשושן הבירה, ואני שומע שזה המצב של ירושלים.
ביזיון! כל זה בגלל שלא... וכל זה בגלל שלא עלו! אז למה בפורים זה חג? למה זה לא יום התמיד? איפה? פורים. אתה מדבר בכלל על פורים? אתה תקבל מכות. אבל התשובה לשאלה שלך היא, לא, אתה שואל שאלה מאוד חשובה, ידידיה. מאוד חשובה. קודם כל, זה לא היה בכלל פשוט. לא, לא, אני גומר לך. לא היה פשוט בכלל לקבוע פורים כחג. לא היה פשוט. לא היה פשוט. הגמרא שואלת, למה לא אומרים הלל? אתה מכיר חג בלי הלל? אני לא מכיר חג בלי הלל. תגיד לי, תן שם אחד של חג בלי הלל. אתה מכיר? אין דבר כזה. יש מגילה, זה... מחליף, בגמרא אומרים. זה תירוץ אחד, אבל התירוץ הנוסף זה בגלל מה שאמרת. התירוץ זה, אתה לא יכול להגיד על אלו פורים, נשארנו עבדים של אחשוורוש, ושושן נשארה הבירה. ככה אומרת הגמרא. אתה שואל, אבל בכל זאת, למה בכל זאת, למרות הכל, אנחנו חוגגים את פורים? בגלל שאם לא היה פורים, גם לא היה עם ישראל היום. מה לעשות? כי אם הוא היה הורג את כל היהודים ביום אחד, אדוני, עם כל הכבוד, אנחנו לא היינו היום. אז לכן בכל זאת צריך להודות לשם על הדבר הזה, אבל להגיד שאנחנו גומרים עם פורים? לא. לא אומרים, לא גומרים מהחג הזה. זהו, כן, אליהו, סליחה, אליהו. אני רוצה לדעת, אם זה פעם ראשונה שנחמיה שומע דבר כזה. זה פעם ראשונה שהוא שומע עדות מכלי ראשון בצורה מפורשת. זה הפעם הראשונה. אבל השאלה אם זה לא הייתה יוזמה שלו, הוא שמע כנראה משהו שמשהו בירושלים, בישראל, ואז הוא שולח איזשהו מסר, איזו ידיעה, והוא מזמין את האנשים האלה לבוא אליו, על מנה, לפנות באמצעותו אל המלך להציל את המצב בירושלים. אני אספר לכם סיפור על גולדה מאיר. זה בסדר, גולדה מאיר? אספר לכם סיפור על גולדה מאיר. מה קרה? בן גוריון אמר לגולדה מאיר, גברת, את נוסעת לאמריקה ואת הולכת עכשיו בין כל הקהילות היהודיות שם, כי אנחנו פה לא נחזיק מעמד. מה יש? אין לנו נשק. אמרו לו כל ראשי ההגנה, אין הסיכויים שלנו לעמוד מול, באותו רגע שתהיה הכרזת המדינה. אגב, אמרו לבן גוריון, רק אל תכריז על הקמת מדינת ישראל, כי אין לנו שום סיכוי לעמוד בזה. שמע, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, קוראים ראשי הפלמה, ראשי ההגנה. הוא אומר, טוב, הכל בסדר, אנחנו נכריז על הקמת מדינת ישראל. אמרו, טוב, מסכן, מה לעשות? בסדר? אבל הוא אמר לי, גולדה, את עכשיו תדעי לך, אנחנו חייבים נשק. עכשיו, אין לנו גרוש. אין לנו גרוש. את עכשיו מתחילה להסתובב בין כל הקהילות באמריקה, ומתחילה לאסוף כסף מן היהודים באמריקה. אז היא מספרת, אמרתי, היא אמרה, מה זאת אומרת, אני, מה אני אעשה? אני אפיק ככה, אני אפיק לדפוק בדלת, שלום, שלום. אבל בן גוריון אמר, בן גוריון אמר. אז היא הייתה, התחילה להסתובב בקהילות. ואז ההפתעה הגדולה שלה הגיעה. היהודים התחילו לתת טונות של כסף. עכשיו, למה לא נתתם קודם? מה, יהודה אמריקה לא ידעו? יהודה אמריקה לא ידעו מה שקורה בארץ. בסדר? אבל מה? צריך תמיד שאלה. זה העיקרון. אני יכול לשאול תמיד. אבל למה לא עשו קודם? למה לא נתנו כסף מעצמם? למה לא אמרו מה האחים שלנו בארץ ישראל נלחמים? אני לא יודע אם אתם יודעים. במלחמת העצמאות נהרגו 6,000 איש. 1% מהאוכלוסייה. אחוז אחד של כל האוכלוסייה, אתם יודעים מה זה אומר? 6,000 איש של יישוב שהיה קטן. אז מה, לא שמעו?
אף אחד לא שמע על זה? אלא מה? ככה זה עובד בחיים. שמרו, אבל עד שהסימון יורד, ואתה מגיע למודעות ולתודעה, ואתה מתעורר, צריך שמישהו יבוא לדבר. אז התחילה להסתובב בין הקהילות באמריקה, וככה היא אספה כסף כדי לקנות נשק, כדי שיהיה פה לחיילים. אגב, אנשים היו מגיעים לפה, היו, לא היה נשק. לא היה נשק. היו לוקחים אותם מן האוניות, שולחים אותם לקרב. מה זאת אומרת? זה, מה שאתם שואלים, זה שאלה טובה, אבל השאלה הזאת חוזרת בכל הדור. צריכים שליחים. זהו, פורים שמח. פורים שמח.